אנחנו אקולייף באקו 99 FM. אנחנו ממשיכים לעקוב אחרי הפעילות החברתית סביבתית באגף החינוך של הקרן הקיימת לישראל, והיום אנחנו אומרים שלום וצהריים טובים לירמי דוד. שלום וברכה. מה שלומך? לך ולמאזינים, מעולה. זה נשמע ככה, זה נשמע כאילו מצבך מעולה. אנחנו תמיד שעוסקים בחינוך, אנחנו מרגישים טוב, מעולה. ובצדק. והיום אנחנו רוצים לעשות למאזינים שלנו היכרות עם פרויקט המנהיגות הצעירה שאתם מפעילים, בעיקר בערי הפריפריה. נכון מאוד. קודם כל נגדיר מה זה מנהיגות אצלנו. המנהיגות אצלנו זה התגייסות למען החברה, הסביבה והמדינה, ליצור איזשהו בנק של חניכים, חלוצים שצועדים, מה שנקרא, לפני המחנה, וגם מתוך אמונה שהחניכים האלה יחוללו את השינוי במהלך הדרך והתבגרותם והשתלבותם בחברה. אז איזה פעילות הם עושים בשטח? ככה, אנחנו מוצאים את החניכים האלה פעמיים בשנה לסמינר מרוכז בנושא מנהיגות, כאשר עושים המון המון הפעלות גם בקשר למנהיגות, וגם מפעילים אותם עצמם כמו עבודה יערנית, כמו נטיעה, כמו אימוץ אתר שהם עושים שם עבודות במהלך כל השנה. וככה אנחנו, מה שנקרא, נותנים להם את הכלים איך להתמודד עם הדברים ואיך להיות באמת מנהיג, וגם בוחנים אותם לראות מה היכולות, כי לא לכל אחד יש את היכולות, לא כל אחד מתאים. לפעמים יש כאלה שפורשים, אבל את רואה את אלה שממשיכים לעבוד ולתת, את יודעת שכדאי להשקיע בהם ולהמשיך איתם את המנהיגות. אז לאיזה גילאים זה מיועד הפעילויות האלה? תראי, אנחנו בעיקר הולכים על כיתות, מה שנקרא חטיבה, זין, לפעמים גם כיתות יוד, בין זין ליוד, ואנחנו מגיעים לחניכים האלה דרך מיזם חינוכי חברתי שיש לקרן קיימת שהוא נקרא מעוף. כאשר אנחנו שם בעצם באים לפריפריה לכ-22 רשויות עם תקציב, ואנחנו שם נכנסים במהלך כל השנה כדי לתת את הערכים האלה וגם מה שנקרא לבחור את המנהיגות בתוכניות שלנו. ואיזה תגובות אתה מקבל מהם? התגובות הן תגובות מאוד מאוד, מה שנקרא, מחזירות את ההשקעה. אני שומע מהרבה חניכים, תשמע, אני לא ידעתי הרבה דברים, ואם אני מיישם, למשל, אם דיברנו על סביבה, ואנחנו נותנים להם את הערך של כל הנושא של הסביבה, מה צריך לעשות כדי לשמור על משאבי טבע, למה חשוב לנו העצים, אז הוא בא ואומר, תשמע, ירמי, לא ידעתי, היום אני יודע, ואפילו אני מיישם, הנה, אני בבית ספר, דאגתי לעשות א' ב' ג', שהייתי באיזה סיור עם ההורים שלי בשבת, הרבה פעמים אנחנו שומעים. אז הערתי להם, הנה, צריך לשמור כאן, צריך לעשות, לפתח כאן. דברים שלא ידעתי, אני מתחבר אליהם, בכל הדברים שאתם נותנים לנו, בכל הכלים. ואיך באמת ילדים יכולים גם לפנות אליכם אם הם רוצים לעסוק בפעילויות האלה? אנחנו באופן עקרוני, אנחנו עובדים עם המעוף שלנו בפריפריה. Okay. וגם אם יש ילדים וקבוצות שרוצים, אז הם כן יכולים להגיע. העניין הוא שהם יצטרכו לשלם מה שנקרא תשלום מלא על התוכנית, כאשר לפריפריה, למעוף שלנו, אנחנו נותנים כמעט מימון מלא. זה כל ההבדל. Okay. אבל נשמח מאוד לקבל, וכל מי שירצה לקבל את התוכנית ולראות וגם להעיר אם יש מקום, אז אנחנו נשמח לחשוף בפניהם את התוכנית. מצוין, אז כמובן כל המידע שאתם רוצים לקבל על פעילויות אגף החינוך והנוער של קק"ל וגם על המנהיגות הצעירה תוכלו לקבל בחלון הירוק באתר הקרן הקיימת לישראל, ואתם תמשיכו לעשות דברים מצוינים למען בני הנוער שלנו. ירמי דוד מאגף החינוך והנוער של קק"ל, תודה רבה. אנחנו מאמינים שזאת שליחות, ואנחנו נעשה את הכל כדי ליצור את המנהיגים של המחר שלנו. בהחלט. תודה רבה. להתראות.